מתנדב אסף באותו. פגשתם את אסף כעורך מייסד, אבל חלקכם הגדול יש לו גם חוויות, התנדבות, אומרים פה בצדק. אני אספר לכם קצת ממה עושה, מה קורה אצלנו. כן. המורה של מאיה קיים שלח לך מחר על פני המים, כי לראות הימים נמצאנו. זו אנקדוטה מושלמת לעבור למה שרציתי לספר לכם, בפיזור דעת מסוים, כי אני מצונן. כי בתור מי שיושב מי שמפעיל את תיבת הדואר האלקטרוני של הפרויקט, כשכותבים ל-editor@benyuda.org, אני ושני קוראים את זה, והרבה שנים רק אני קראתי את זה. אז אני ככה במין עמדה לקבל כל מיני משובים מקוראים ומשתמשים וחוקרים ובעלי שאלות על הפרויקט. ולאורך השנים זה סיפק לי כמה חוויות, אני אחלוק אתכם אולי 2-3. האחת היא אפקט, מה שנקרא, אפקט האחראי על האינטרנט. אולי חלקכם זוכר שבשנות ה-90, כשהאינטרנט פרץ על חיינו, רזי ברקאי בתוכנית הרדיו שלו אמר, הבוקר אנחנו נעלה לשידור את האחראי על האינטרנט ונבין ממנו מה... לא זוכר מה היה העניין שהוא רצה להבין ממנו, אבל אחרי שהוא אמר את זה, הרגלי היתר הסבירו לו שאי אפשר להביא לשידור את האחראי על האינטרנט ואת הפדיחה. מה שמעניין זה שהוא הניח שאיפשהו יש איזשהו אחראי על האינטרנט ושהוא גם יכול להביא אותו לתוכנית שלו. במין היפוך שכזה, בגלל שאנחנו, כולנו, העלינו לרשת את גנסין, את אחד העם, את שרניחובסקי, את ביילינסון, את ארלוזורוב, אנחנו האחראים על ארלוזורוב, אנחנו האחראים על גנסין. פונים אלינו בשאלות משאלות שונות. תלמידים, סטודנטים, חוקרים, פרופסורים שמניחים שאת השאלה המאוד מורכבת שלהם על מתי גנסין בדיוק כתב את האיגרת הזאת לברנר, אני אדע לענות, הם לא יודעים שזה אני, מי ששם... האחראי, כן. מי ששם האחראי, הוא בטח ידע, כי נו, הנה, גנסין פה עומד בזה. אז אני מקבל כל מיני שאלות כאלה, ואני הרבה פעמים מפנה אותן. אני מסביר שאנחנו מתנדבים, ואנחנו חובבנים, ואנחנו רק עשינו את השירות הקטן של להביא את זה לאינטרנט, אנחנו לא מומחים בנסים ולא מומחים באף אחד אחר, ואני מפנה אותם לספרייה אוניברסיטאית, למומחים, מדי פעם הם עונים לי, כן, אבל אני המומחה. אז זה פשוט מעניין ונחמד. מדי פעם זה גם מגיע מכיוונים לא צפויים, קיבלנו פעם דואר אלקטרוני מעיתונאי תימני, כלומר מתימן, בערבית, ששאל משהו על, עד כמה שהבנתי, הערבית שלי חלשה מאוד, משהו על שלום שבזי, שכמובן גם שירב באתר, והוא רצה להבין משהו על שלום שבזי, ושאל ורצה מקורות ועניינים, וגייסתי יודע ערבית, ועניתי לו איכשהו מן היקב ומן הגורן, וניסיתי לספק את מבוקשו, אני לא יודע מה יצא מזה בעיתונות בתימן, אבל עד שם מגיע הפרויקט, וגם לארצות הברית כמובן, ולדנמרק, ולכל מיני מקומות ומקומות שונים. עוד אנקדוטה קטנה על איך אנשים לא מבינים את הפרויקט, זאת אומרת, לא מבינים איזה מין חיה, איזו מין בריאה זו הפרויקט הזה, המיזם ההתנדבותי הזה. לפני הרבה שנים קיבלתי מכתב מגברת אחת שרצתה לעניין את היוצרים בפרויקט בשירותיהן של פזמונאי עברי ידוע כמאמן לכתיבה כדי שהם יוכלו להגיע ליותר קהל. אז היא ביקשה שאני אעדכן את היוצרים באתר שאולי הם רוצים ללכת לסדנה הזו, אני לא אציין את שמו של הפזמונאי, כי הוא ילמד אותם ככה איך לכתוב ואיך למשוך קהל יותר טוב. והתלבטתי הרבה לפני שניסחתי את התשובה, אבל אמרתי לה שזה נשמע דווקא מאוד מעניין, ואולי ברנר ואחד העם היו יכולים להרוויח מסדנה כזו, אבל הם לא עונים לטלפון, ואני לא יודע איך ליצור את הקשר. אז גם זה קורה. ואני אסיים במילה על משהו שאני עושה, והוא העריכה הטכנית, או ההאחדה הסגנונית הזו, מה
השלב הראשון שדיברתי עליו, אחרי שכולכם הקלדתם והגעתם ושמתם את זה במערכת המשימות, זה איכשהו צריך להגיע לאתר, ואני זה שעושה את רוב העריכה הזו, בזמן האחרון צחר עוזר אותי בזה מאוד, אבל במהלך העריכה הזו, שהיא עיקרה טכני, זאת אומרת באמת להאכיל את הפונט ואת הגודל ואת הגופן, ושהערות השוליים יהיו במקום, וזה די, עבודה די שחורה בסך הכל, די משעממת גם. אבל אני גם קורא תוך כדי ככה פה ושם. אני לא יכול לקרוא את כל היצירות שאנחנו מפרסמים בחודש. זה עוד דבר, אגב, שאנשים מניחים. אם אני עורך פרויקט בן יהודה, הרי שכל מה שבפרויקט בן יהודה, אני קראתי ויודע וזוכר בעל פה. בעוונותיי אני גם מתנדב בוויקיפדיה, אז גם שם אני רואה את זה. להיות שאני עורך בוויקיפדיה, אז בוודאי אני יודע כל מה שכתוב בוויקיפדיה. אז זה לא עובד ככה. אבל בכל זאת אני עובר ככה בעין על הרבה מאוד מהטקסטים שאנחנו מפרסמים, ופה ושם קופצים כל מיני דברים מעניינים. לפעמים זה שימוש לשון מעניין, לפעמים זה באמת קטע כזה כמו הקטע שעמי הקריא לנו, שאתה אומר, וואלה, 1919, אליעזר יפה, מי היה מאמין? פמיניסט. ולפעמים להפך, כלומר, תראו איזה... איך כתבו פעם, או איך חשבו פעם. בכל אופן זה מעניין, ולפעמים אני מלקט מזה ליומן הרשת שלנו או לפייסבוק ומשתף אחרים. לפעמים זה קורה במילון, כשאני מגיע ערכים במערכת מילון בן יהודה, אז כמו שמלאכי אמר, אתה נתקל פתאום באיזו מילה, ואתה אומר, גם זה קיים בעברית, או גם המובן הזה קיים בעברית. ואחד הדברים שאני הכי אוהב כשאני עובר לטקסטים בצורה הזו, זה אתגרים שזה מזמן לי. בתור השלב האחרון לפני שהטקסט עולה לאתר, הרבה פעמים אני נתקל בהערות שהמגיע או המקליט השאיר ולא ידע איך להתמודד איתן. טקסט שקשה לקרוא, ציטוט לא ברור, מילים בקירילית, מילים ביוונית וכו'. אז קירילית לימדתי את עצמי לצורך הפרויקט, והיום אני מקליט מיומן של קירילית. לא תמיד מבין מה כתוב, אבל מקליט זהיר ומיומן של אותיות קירילית. כולל האותיות ההיסטוריות שכבר אינן משמשות בשפה הרוסית, אבל שימשו בזמנו של לימנלום, אז הוא משתמש בהן. אתה צריך לדעת להפיק אותן איכשהו. ויוונית פה ושם, יוונית במקרה למדתי באוניברסיטה, אז אני מסתדר. אבל הרבה פעמים זה מוביל אותך למסעות, כמו שמלאכי אמר, איזו מיהודה מצטט את התנ"ך, נו, אז נעיתי ספר ונחזה, כן, אפשר לפתוח את התנ"ך ולראות מה כתוב. ואם מישהו מתרגם את פושקין, נו, אז אפשר ללכת ולמצוא את פושקין ברוסית ולראות את המילה המחוקה במהדורה העברית ולהעתיק אותה מהמיזם האחות שלנו בשפה הרוסית, שגם כן הנגיש כבר את פושקין ברוסית ואפשר להעתיק משם, מוקלד כבר ברוסית, את הבית הזה של פושקין שמישהו מצטט. אז הרבה מזה אני עושה, כלומר כל מיני השלמות והגהות ותיקונים ובדיקות, וזה אחד הדברים הבלתי נראים שאני עושה ושמספקים לי הרבה מאוד הנאה בפרויקט. אני יכול לדבר עוד הרבה על כל מיני אנקדוטות כאלה, אבל זמננו קצר, אז אנחנו נתקדם. תודה רבה לכולכם שבאתם. אני תמיד אוהב לשמוע את החלק של מתנדבים מספרים, כי את ההרצאה שלי אני כבר מכיר. אבל את החוויות שלכם תמיד כיף לשמוע. אז תודה רבה. תודה לך.